בוקר טוב. ראשית אני רוצה להגיד שכיף לי להגיע לירושלים. בדרך כלל, תמיד למי שמעם, אני אומרת שכיף לי להגיע לירושלים. אני מגיעה מבית חנניה. הרבה פעמים הדור שלי מגיע לבית חנינה, אבל אז ליד בנימינה בכלל בית חנניה. כי אנשים מתבלבלים. אז זהו, אז כיף לי, רק שתדעו שמה שקורה פה מדהים, יש לכם, אומנם קר, אבל יש לכם שמש בחוץ, המדינה גועשת. ממש, כאילו, גשמים, ברקים, ופה לא כל כך מרגישים, למעט הקור לא מרגישים, אז כיף לכם. זהו, מה שככה התכנסנו ובאתי קצת לדבר עליו, זה נושא שנקרא home staging. אני מניחה שחלקכם כבר שמעתם את המונח. זה מונח שמשתמשים בו, זאת אומרת, זה מונח מקצועי שמשתמשים בו כבר למעלה מ-30 שנה בעולם, בעיקר בארצות הברית, משם זה התחיל. לארץ הוא הגיע לפני כמה שנים, כשאני בעצם מובילה את התחום הזה מטעם הארגון האמריקאי פה בארץ, שהוא בעצם הארגון שהתחיל את הדבר הזה. מי שעומדת בראש הארגון האמריקאי זה מי שבעצם על שמה היא עדיין חיה, היא כבר קרוב ל-90, היא עדיין פעילה ועדיין מלמדת. שוב, זה גם ארגון רק לצורכי, זאת אומרת לא לצורכי רווח, רק באמת בשביל להפיץ את הדבר הזה. תכף אני אספר עליו קצת, שתבינו את ההיקף של הדבר הזה. קצת מה זה הום סטייג'ינג לפני שניכנס. זה בעצם פעולה, אוקיי? זה פעולה שאנחנו עושים לנכס, בדרך כלל נכס שהוא יד 2, נכס שהוא ישן, נכס שצריך כאילו, שאנחנו רוצים למכור אותו, שהמטרה היא א' שימכר יותר מהר, כי כולנו יודעים כשהעיניים שלנו רואות משהו שנראה טוב, אז או שאנחנו רוצים לאכול אותו, או שאנחנו רוצים לקנות אותו, אז קודם כל באמת שזה יימכר וזה ימצא חן. והדבר השני, ברגע שאנשים מרגישים שזה מדויק להם, בטח מהניסיון שאחר אתם יכולים לאשר את זה, ברגע שאנשים רואים שזה מדויק להם, הם מוכנים גם לשלם אקסטרה רק בשביל שזה יהיה שלהם, אוקיי? וזאת המטרה של ההום סטייג'ינג. קצת על עצמי, שוב, לי קוראים מאיה אלגר, אני אדריכלית פנים, אחרי כמעט 10 שנים בארצות הברית, גם למדתי שם, משם בעצם גם נחשפתי להום סטייג'ינג. אני כבר הרבה מאוד שנים כבר בארץ, אבל משם בעצם ההיכרות שלי עם התחום הזה. במקביל להום סטייג'ינג, שבעצם אני עובדת עם הרבה מאוד בעלי נכסים, משקיעים, אנשים שרוצים לעשות איזושהי השקעה של מינימום כדי לקבל מקסימום ולקבל תשואה, מתווכים בכל הארץ שאני נותנת להם שירות. לפני 4 שנים גם בעצם הוקמה אקדמיה שמלמדת מתווכים ומעצבים את הנישה הזאת של הום סטייג'ינג. מעבר לזה אני אדריכלית מסחרית, בעיקר רוב הזמן אני עושה אדריכלות מסחרית במקביל להום סטייג'ינג בכל הארץ. היום אני אדריכלית הבית של סלקום, גולן טלקום, דינמיקה וכו'. זהו, אז זה ככה קצת על עצמי. ב-2021 קיבלתי מטעם הארגון האמריקאי, שהיום הוא בכל העולם, תכף אני אראה לכם את הפריסה שלו, בעצם את ה-Best Stager בעולם. אז אני אשמח לתת ושתשאלו ובאמת ממה שאני יודעת. אז קצת למה הדבר הזה נכון, למה הוא עוזר לכם, למה כדאי לכם. בכלל רגע להבין, אם כן אתם... בסופו של דבר, כשאתם נכנסים עם לקוח לתוך בית, זאת אומרת בית פעם ראשונה שלקוח רואה את הבית, תדעו שב7 שניות הראשונות, אוקיי? ב7 שניות הראשונות, הבן אדם כבר יודע אם הוא יקנה או לא יקנה. עכשיו, יכול להיות שהוא לא ידע להגיד לכם באותו רגע, אבל יש פה במוח שלנו מנגנון כזה שכבר יודע כבר לקחת אותנו ולנווט אותנו לאן שאנחנו רוצים. אתן לכם דוגמה קטנה. אם אתם נכנסים עם לקוח
והוא בא, אתם באים לצלצל בפעמון שיפתחו לכם, ואתם מצלצלים והפעמון לא עובד, ואתם לוחצים עוד פעם, ואז דופקים, ואז כאילו הידית מתפרקת לכם, משהו שם כאילו רעוע, משהו ישר אצל הקונה הפוטנציאלי, משהו מתחיל להתגלגל בראש באותם שניות, זה אוקיי, אם ככה אנחנו מתחילים, מה יהיה כשאנחנו ניכנס? ואז איכשהו נכנס, אם הוא רוצה או לא רוצה, אוקיי? הוא יכול להיות הכי אופטימי, הכי חיובי, אם הוא רוצה או לא רוצה. המנגנון הגנה שלנו, של המוח שלנו, ישר יתחיל לגרום לו לחפש עוד ליקויים. ומה לא מתוקן. ואיפה אני כבר אתחיל להוריד כספים. ולאיזה בור אני נכנס עכשיו, כי אולי גם האינסטלציה והזה, הוא ישר מפתח איזשהו מנגנון אנטי. אוקיי? זאת אומרת, כבר בשניות הראשונות שאפילו עוד לא ראה את הנכס, משהו כבר מתחיל לקרות לו בגוף. לכן הרושם הראשוני מתרחש בתת מודע שלנו, כבר בשבע שניות הראשונות בזמן שהמוח שלנו עדיין בעצם עוד לא ניתח אפילו את הספייס. אוקיי? את המרחב. זאת אומרת שבעצם הרושם הראשוני, גם ברעיון עבודה, גם בדייט, הרושם הראשוני זו תחושה. אוקיי? ופה בעצם ההום סטייג'ינג נכנס. הוא בא לייצר תחושה. אוקיי? אז מה זה בעצם המומחיות של הום סטייג'ר? מה אנחנו צריכים, ואני אומרת לכם שהסטייג'רים הכי טובים היום, יש כבר המון בוגרים בארץ, הסטייג'רים הכי טובים היום שמסתובבים בארץ, זה מתווכים שבעצם, מה שנקרא, למדו את המיומנות הזאת. לא מעצבים, כי הרבה פעמים מתווכים, מגיעים בתחילת הקורס, מגיעים ואומרים לי, כן, אבל אני לא למדתי עיצוב, אבל אני לא, כאילו מאיפה אני יודע? אבל ברור שמעצב שיעשה את זה יותר נכון, ואני אומרת לכם שזה לא. כי קשה מאוד למעצב, עם כובע של מעצב, לבוא ולדבר על תחושות ולדבר על להשקיע מינימום של כסף ולהיות פרגמטי וללכת על איזה שהם, אני אומרת, כמו גבולות ברורים, כי מעצב בחשיבה שלו רוצה לייצר את האני, רוצה לתת איזשהו חותם. ופה אנחנו לא אמורים לייצר חותם, אנחנו אמורים להיות פרקטיים, אנחנו צריכים ללכת לפי מה שנקרא גבולות מאוד מוסכמים, ואני אומרת לכם שהמתווכים עושים היום עבודה מדהימה בארץ. הם צריכים דבר ראשון, בעצם הום סטייג'ר, התפקיד שלו זה קודם כל להבין את השוק ולדעת להעריך את שווי הנכס. אנחנו לומדים את זה, זה נראה לכם פשוט מובן מאליו, זה ממש לא. דבר ראשון שסטייג'ר צריך, ואני אסביר לכם גם למה, אני כסטייג'רית שאני נכנסת, ואני לא שמעית, אבל אני כסטייג'רית שאני נכנסת לנכס, ואז בעל הנכס אומר לי, כמה את חושבת שהבית שלי שווה? ואז אני אומרת לו פשוט מאוד, בוא נראה, קודם כל כמה מטראז'. לוקחת את כל הפרמטרים הקבועים, אנחנו לומדים לעשות את זה. לוקחת את כל הפרמטרים הקבועים, שזה מיקום, קומה, גודל מטראז', עיר וכו'. ובעצם יש גם פרמטרים משתנים, שזה בעצם הנראות של הבית ועוד כל מיני דברים. אנחנו לומדים איך לחבר בין שני הדברים. ואני מסתכלת שנה אחורה, ואני בעצם מחפשת, והיום הכל פתוח באינטרנט, אנחנו יודעים את זה, אנחנו יכולים להיכנס למדלן, ויכולים להיכנס לעוד הרבה מקומות לרשות המיסים, ולהבין מה נמכר, שבעצם אנחנו משווים דבר לדבר. איזה 4 חדרים של 120 מטר נמכרה בשכונה, בבניין, ברחוב, ברבתי, בקוטר של הדירה הזו. ואני מצליחה להוציא, בעצם בדרך כלל, אני מגיעה לכמה עסקאות שקרו בשנה האחרונה, שפחות או יותר תואמות, אנחנו הרי בתוך עיר, ואז אני אומרת, אוקיי, תשמע, במקרה אחד הדירה נמכרה בשנה האחרונה, פחות או יותר אותה דירה כמו שלך, נמכרה, סתם עכשיו אני זורקת דוגמה, לפי 30,000 שקל למטר, ודירה אחרת נמכרה לפי 38,000 שקל למטר. עכשיו, אם תעשו חישוב הכי פשוט, תעשו 100 מטר של דירה, קבעו לה 8,000 שקל הבדל, מה זה? כמה זה? כמה? 800,000 שקל. זאת אומרת שיש פה גאפ בין שתי דירות
שכביכול אותה מטראז', אותה 4 חדרים, באותה שכונה, באותו רחוב, שנמכרו ב800,000 שקל הבדל, ויש כאלה, בלי סוף, אני אומרת 5 אפילו ביותר, אוקיי? ואז אני באה ואני אומרת לו, תשמע, אם יש כזה הבדל, והעין המקצועית שלי, שאנחנו לומדים בעצם להיכנס עם העין מקצועית של סטייג'ר, אני נכנסת ואני בודקת בעצם את המצב של הבית, את מצב הליקויים של הבית, את הנראות שלו וכו'. ואז אני אומרת לך, בינינו, הדירה שלך יותר קרובה ל30,000 שקל למטר, 31,000 שקל למטר. יש אפשרות שאנחנו ננסה על ידי פעולות מאוד פשוטות, עם מעט כסף, שאנחנו נצליח לדירה שלך ללכת בעצם לקפוץ לכיוון ה-36, 7 ו8,000 שקל למטר, שזה לא משהו מחיר שאני המצאתי. זה יתקבל בשוק השנה. וזאת המטרה שלנו, שאם אני אשקיע את ה-30, 40, 50, ואנחנו לומדים איך לתקצב את זה בדיוק, אבל אלה הסכומים, אם אני אכניס את המעט השקעה הזו בדירה, אבל בצורה מדויקת, אני אצליח להקפיץ אותה במאות אלפים במחירה. וכמובן במהירות של המחירה וכו', אוקיי? אז זאת הסיבה שהמיומנות של ההום סטייג'ר, בעצם אנחנו צריכים להבין איך להעריך את השווי נכס, לא בשביל להחליף שמאים, אלא על מנת שאני אוכל לתקשר את זה עם הלקוח, למה כדאי לו להשקיע את ה-30-40,000 שקל, והוא לא יחשוב פעמיים אפילו. כי מבחינתו לשים מה שנקרא ברולטה על האדום, אוקיי? להשקיע 40,000 שקל, מיד זה יהיה רווח של עוד כמה מאות אלפי שקלים. אוקיי? כמובן, לדעת לאפיין את מי הוא הקונה הפוטנציאלי, אני חושבת שזה הדבר הכי חשוב. אני חושבת שאתם בטח ובטח בירושלים, שאני קצת פחות מומחית בירושלים, אבל היו לי כמה פרויקטים פה. יש פה רחובות, ותקנו אותי אם אני טועה, יש פה רחובות שברחוב אחד דירה יכולה להיות X, ובגב של הדירה הזאת, ברחוב המקביל, הדירה היא כמעט פי 3. זאת אומרת, הניואנסים הקטנים ברחובות הם קריטיים. עכשיו, יותר מזה, גם הצביון והקהל מה שנקרא גר ברחוב אחד, הוא לא הקהל שגר ברחוב ליד. קהילה. הקהילה. לכן, כשאנחנו כסטייג'רים באים לעשות סטייג'ינג לבית, זאת אומרת קצת לשדרג אותו ולעשות, אנחנו קודם כל צריכים להבין מי הקונה הפוטנציאלי שלנו, מי האוכלוסייה. אם זה מישהו בודד, אם זה משפחה, מה הסגנון שלה, במה היא מאמינה, מי היא. אוקיי? כי המטרה שלנו זה לדייק את הקונה הפוטנציאלי. שוב, נדייק את הקונה הפוטנציאלי, הוא ירצה את הדירה הזאת, הוא מוכן לשלם את המחיר הגבוה שלה. למה? כי היא מדויקת לו. אוקיי? לדעת להבליט כל נכס ויתרונותיו, ברור, אני מיד איך שאני נכנסת לנכס, אני עושה איזושהי שטיפה, אנחנו לומדים לעשות את זה. מה היתרונות של הנכס? מה החסרונות? המטרה שלי זה להרים את היתרונות, קצת להחביא את החסרונות. להביא את הנכס לנראות מקסימלית במינימום השקעה, כמובן, זה הרעיון של סטייג'ינג, זה לא שיפוץ, אוקיי? אני לא שוברת קירות, אני לא מחליפה אינסטלציה, אלא אם כן זה ממש לא נכנסת למקומות האלה. אני מראה את הפוטנציאל של הנכס, אוקיי? כמובן, לגעת ברגע שבאנו שה7 שניות זה בעצם הרגע של הבן אדם, אני רוצה שהוא ייכנס וישר עושה את זה. אפשר ככה, שהנשימה תעתק, לגרום לנכס לבלוט מעל נכסים סביבו, ברור. ותכף אני אדבר קצת על מה קורה היום בשוק הנדל"ן, וכמובן לעצב ללקוח את העתיד. אנשים רוצים לראות, לא משנה אם הם משקיעים, הם הולכים לגור בדירה הזאת, הם רוצים לראות את עצמם בדירה הזאת, הם רוצים לראות את החיים שלהם, הם רוצים לדעת שהם ירוויחו מהדירה הזאת, שהם יחיו בדירה הזאת, שיגדלו את הילדים בדירה הזאת, כל אחד עם החלומות, ולכן אנחנו צריכים להיות סופר מקצועיים בלדעת לאפיין מי הלקוח הפוטנציאלי שהוא בדיוק לדירה הזאת. קצת נתונים, ואסף מקודם קצת דיבר על זה. שוב, לא המצאנו את הגלגל, 30 שנה זה כבר נעשה בארצות הברית, זה ארגון מאוד גדול שנקרא IHAPS, שזה International Association
of Home Staging Professional, הוא עובד ביחד עם ארגון המתווכים האמריקאי. הם חברו ביחד כבר לפני הרבה מאוד שנים, ומדי שנה יוצא סקר לכל אותם 1.5 מיליון מתווכים ברחבי ארצות הברית שהם מחויבים לענות לסקר הזה. ובאמת זה הסקר מ-2021, 2022 עוד לא יצא. זה הסקר בעצם האחרון שהיה, זה פשוט לא יאומן לנתונים. מה שאתם רואים פה בפאי למעלה, אני אקצר לכם למי שגם לא רואה. כן, אז אני אקצר לכם. בפאי פה למעלה אנחנו רואים בעצם נכס רגיל, אוקיי? שכרגע, זאת אומרת שיצא לשוק והוא לא עבר סטייג'ינג, אוקיי? הוא לא עבר סטייג'ינג, לא עבר שדרוג, באו, לקחו את הנכס, העלו אותו למחירה. אפשר לחמוד קצת, זה מכובד? כן, חמוד. בעצם זה הפאי שמדבר על נכסים שהוציאו למחירה בלי שהם עברו סטייג'ינג. מה שאנחנו רואים פה, ש18%, אוקיי? 18% מבין הנכסים שיצאו בלי סטייג'ינג נמכרו בין, או קיבלו הצעה, למחירה רלוונטית בין 45 יום ל-60 יום, אוקיי? לקחו את אותם נכסים, בשנים האחרונות הם עושים את זה, לקחו את אותם נכסים ובעצם הורידו אותם מהשוק, עשו להם סטייג'ינג והעלו אותם חזרה לשוק, את אותם נכסים, אוקיי? דרך אגב, זה נכסים בדרך כלל, אתם מכירים את המושג הזה, נכס שרוף? כן. אוקיי. אתם לא רוצים נכסים שרופים. למה? כי הקונה הפוטנציאלי הבאמת האמיתי הוא הראשון שרואה את הנכס, אתם יודעים. אותו צריך לתפוס גם אם נראה לכם שהוא נותן קצת פחות. בדיוק. למה בעצם נכס שרוף זה אומר שהנכס כבר כאילו התבזבז בשוק, כבר באו וראו אותו, כל האנשים שבאמת רוצים לגור בבניין, ברחוב, כבר הרלוונטים שמחפשים, כבר עוד שנייה בית ספר מתחיל, שנת לימודים, שנת זה, עוד שנייה מתחיל, לפני החגים, אחרי החגים, הזמן שאנחנו רוצים לרכוש כבר עוד שנייה עובר לנו, כבר ראינו את הנכס הזה. הסיכוי לשכנע אותנו עוד פעם לצאת מהבית ועוד פעם להגיע לנכס שכאילו כבר ראינו והבנו את דעתנו עליו, לבוא עוד פעם בשביל לשנות את הדעה שלנו עליו, הוא לא פשוט. אוקיי? לא תמיד שייך להום סטייג'ינג. מה? לא תמיד שייך להום סטייג'ינג, זה גם עניין של מחיר. חד משמעית. דרך אגב, אחד מהדברים של הסטייג'ר זה גם לשקף את העלות המחיר הרציונלי של הנכס. לקחו את הנכס, הורידו אותו, עשו סטייג'ינג, העלו אותו שוב. תסתכלו איך הפאי משתנה. כמעט 29.4, כמעט 30%, אוקיי, מהנכסים נמכרו בין 7 ל-14 יום. זה נתונים על פי 1.5 מיליון מתווכים, אוקיי? שעובדים בשיתוף פעולה עם סטייג'רים. דרך אגב, רוב המתווכים בארצות הברית היום, או שעברו את ההכשרה, או שיש להם סטייג'ינג אין-האוס במשרד שלהם. 18% נמכר בין 3 ל-7 ימים. 14% בין יום ל3 ימים. זאת אומרת, עשו אופן האוס, ובאופן האוס זה כנראה כבר קיבלו כמה הצעות והוא נמכר. אוקיי? אנחנו גם לומדים איך לעשות אופן האוס בצורה מקצועית ונכונה. זה, ואחר כך זה אותם בתים בנתונים אחרים רק בגלל הסטייג'ינג. אחר כך, בפאי האחרון, זה נכסים שלא עלו לשוק עד שלא עשו להם סטייג'ינג, עד שבעצם לא הכינו את הנכס למחירה בצורה מקצועית. מה שאנחנו רואים פה זה דבר מדהים. 28%, 28.4% בין 7 ל-14 יום. 26% בין 3 ל-7 ימים. 15% בין יום ל3 ימים. 19 בין שבועיים ל3. זאת אומרת, ב3 השבועות הראשונים, כמעט אם אתם מסתכלים, כמעט 80% מהנכסים נמכרים. כל הנתונים האלה זה מארצות הברית. מארצות הברית. שאלה אם זה בארץ. רגע. עכשיו. התוכנית, ההום סטייג'ינג בשנים האחרונות, ב10 שנים האחרונות,
כתוצאה באמת מעבודה מדהימה של הארגון, כבר נמצא בכל העולם, אוקיי? היום הפעילות של הסטייג'ינג של הארגון הזה באירופה יותר חזקה וגדולה מהפעילות בארצות הברית, אוקיי? יש כנסים כמה פעמים בשנה. היום בכל עיר בירה יש בטוקיו ויש בסידני ויש נציגויות, ובעצם היום מלמדים בלמעלה מ-34 לוקיישנים בעולם, מלמדים ומכשירים מתווכים את הנישה הזאת שיכולה בעצם לשדרג להם את המקצוע. בכלל, היום סטייג'ר מתווך היום בעולם, כבר בארצות הברית, כבר הוא קורא לעצמו, זה כבר לא real estate agent, זה real estate stager. זאת אומרת, אני לא יודע רק למכור ולעשות את התיווך, אני יודע גם להכין את הנכס למכירה. זה התמחות נוספת או שזה... זה התמחות נוספת לתיווך. שוב, כמה נתונים שגם כן התקבלו, שירותי נדל"ן של למעלה מ-30 שנה, השירות הנדל"ני בעולם, למעלה מ10,000 בעצם מומחים בכל העולם. חמישית, הנתונים מראים ככה שחמישית, שזה המון דרך אגב, תחשבו, חמישית מכל הנכסים שנמכרים בעולם היום עוברים את השירות של הסטייג'ינג. חמישית, תחשבו כמה זה, כמה במיליונים. מספר המתווכים שמעיד על גדילה של כמעט כפול ברווחים רק על ידי זה שהוא הכניס את השירות הזה. אחת הסיבות לזה, דרך אגב, א', יותר קל לקבל בלעדיות, ברגע שאני אומר שאני יודע גם להכין לך את הנכס למכירה, זה כבר מראה על איזושהי מקצועיות שהיא קצת מעבר. אחד. דבר שני, שמתווכים שמסיימים ויודעים לעשות סטייג'ינג, הם לא מקבלים פחות מ2%. זאת אומרת, מישהו אחר אולי מבקש 1.5%, 2%, אבל אני גם עושה את האקסטרה. אני נותן שירות שלאנשים של לקוחות כיף ונעים לתת לכם ולשלם לכם. מה שקורה היום בארץ שאנשים אומרים, מה הוא כבר עשה שאני אשלם לו את 2%, אוקיי? במיוחד שם בממשלה גם מתחילים לדבר על כאילו בכלל לתקצב את זה או לתת איזושהי תקרת זכוכית כזאת לדבר הזה. יכול להיות שיכול לגבור יותר מ2% אפילו. יכול להיות דרך אגב, בתל אביב יש כמה מתווכים שעושים סטייג'ינג וגובים כמעט 4%. ומקבלים, אוקיי? ותכף סיפרתי גם לאסף סיפור שאני אספר לכם גם כן תכף. זה הכל עניין של state of mind, דרך אגב. זה stage בדיוק. כמובן שנכס שעובר סטייג'ינג נמכר כבר בחודשיים הראשונים. נכס שעובר סטייג'ינג מעלה את הערך שלו בין 10% ל-25%. אני אומרת לכם שכבר נתקלתי ביותר. הכשרה בתחום בכל בירות העולם, למעלה מ-30 לוקיישנים, זה באמת בכל הבירות הנדל"ניות הגדולות בעולם, יש היום בעצם הכשרה של סטייג'ינג. כמה דברים שבאמת, אם אתם שואלים את עצמכם, רגע, אבל תכלס, למה? אז קודם כל, אתם מייצרים יותר לקוחות מרוצים. לקוח שמכרתם לו מהר את הנכס, ובמחיר המקסימלי שיכולתם להוציא, הוא happy client, אוקיי? הוא שמח. והוא ידבר עם החברים, ואם אחותו או גיסו או אני לא יודעת מי השכן רוצה למכור, הוא יגיד, אתה חייב ללכת עם ברכה. חייב. יותר נכסים בבלעדיות, היום אנחנו יודעים שבכלל השוק קצת, הוא בכלל ב4 שנים האחרונות הוא בעליות וירידות, קצת יותר קשה להשיג בלעדיות. קל יותר להשיג בלעדיות שאתם מביאים עוד ערך. עכשיו, ערך זה דבר שאתם בטח שומעים כאילו כבר מלא זמן, טוחנים לנו בראש ערך, ערך, ערך. ערך הוא בסופו של דבר, שאני שואלת נגיד מתווך או מעצב, שאני היום ברצה גם למעצבים, מי אתה? מה הערך שלך? מה הבידול שלך? אנשים אומרים, לא, אבל אני מקצוען. אוקיי, גם אני מקצועני, גם אני מקצועני, כולנו מקצוענים. לא, אבל אני מומחה ברחוב הזה, אני נותנת להם מכיר עוד שניים. ולפעמים אנשים, כשמנסים למכור את עצמם, ומתווכים בפרט, הם משתמשים במילים ששנייה לפני כן מתווכים אחרים שבאו לבקש בלעדיות, השתמשו באותם מילים. אז כאילו, איך אני כלקוח אבחר בכל אחד ואחד על סמך מה? אבל בסופו של דבר זה כמו הרושם הראשוני והתחושת בטן.
אבל אני לא רוצה ללכת רק על תחושת בטן, אני מדברת פה, אני לקראת, בתור בעלת הנכס, אני לקראת עסקה של מיליונים לפעמים. אולי זו פעם ראשונה בחיים שלי שנכנסת לעסקה של מיליונים, אולי זו פעם האחרונה שלי בכלל להיכנס כי בדרך כלל זו העסקה הכי גדולה שאנחנו עושים בחיים כבעלי נכסים. איך אני יודעת עם מי ללכת? ובסופו של דבר, שמים את כל היופי בצד, ואנשים בוחרים במקצועיות, אוקיי? אנשים שרוצים שילוו אותם, אנשים אחרים, הם מחפשים מקצועיות. לא מחפשים לא צבע שיער ולא מחפשים, הם מחפשים תוצאות ומקצועיות. וברגע שאתם יודעים ומוכיחים להם שאתם תדעו לקחת את הנכס שלהם ולהוציא יותר בעסקה, הנכס שלכם. אבל זה יותר מתאים לארצות הברית, כי הרבה אנשים עוזבים את הדירה לפני שהם מוכנים להשקיע כסף. אצלנו אתה מבקש ממנו לצבוע קצת איזו רציפות שהייתה והוא לא מוכן להשקיע. לא מדברים פה על מעגל היד. אז אוקיי, אז קודם כל זה שאלה. אז רגע שנייה, קודם כל ההערה הזאת היא סופר נכונה, אוקיי? אבל היא נכונה. זה נכון, אבל זה נכון לפני 6, 7, 8 שנים. היום, רגע, שנייה, היום אנחנו לא שם, אוקיי? ואני חושבת שהדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה קודם לעצמכם לשנות רגע ולשים את העקבות שנייה בצד, כי אנחנו פשוט לא שם. עכשיו אני יכולה להוכיח לכם את זה על מה שנקרא הרווח הפסדת שלי לפחות, אוקיי? אנחנו לא שם. היום אנחנו לא שם כי אנחנו יודעים לצרוך מסעדה שמשתמשת במוצרים קצת יותר טובים, אנחנו ספציפית רוצים לשלם יותר למורות שזו אותה כמות בצלחת, אבל כי זה נראה טוב, אוקיי? זה בדיוק אותו דבר. וכשאני נכנסת למקום ואני מסתכלת על שני ג'ינסים, אחד שנקנה בתמנון, כי גם לתמנון יש ג'ינסים, ואחד של מעצבת, אז אני מסתכלת ואומרת, רגע, זה שווה את עוד 600 שקל? אולי כן, אולי הטיפורים יותר טובים, אולי כן. לצעירים אבל. מה? ממש לא, ממש לא. אז כנראה את לא בשוק. אני בשוק, תמיד לי מצוין. נהפוך, אני חושבת שדווקא האוכלוסייה היותר בוגרת, יודעת להעריך דברים טובים, ויכולה גם לשלם על זה, לעומת החבר'ה צעירים. אתם מחושבים. בסדר גמור, מחושבים זה דבר חיובי. דווקא בגלל שזה מחושבים אפרופו, אוקיי? אז אני יודעת שאם הנכס, אם אתה בעל הנכס, ואתה תיקח את השירות שלי של הסטייג'ינג, כי אתה מבין את הרציונל של זה, אוקיי? ובעצם נכנס קונה פוטנציאלי והוא מסתכל והוא אומר, כבר אין את החוטים של הנורות, כבר השקעים שהיו תלושים כבר אחרי 30 שנה שלו, זה כבר הספה שעשינו לה איזשהו קומופלאז' ולא רואים את השוקו של הנכדים שנשפח או של הילדים, שצבענו קצת ועשינו רפרש, שבמקלחון אין את הווילון הזה המגעיל שנדבק לגוף עם העובש, השקענו קצת כמה מאות שקלים ושמנו זכוכית. דברים קטנים שמייצרים תחושה שאני כקונה פוטנציאלי, אני אומרת, בוא'נה, אין לי פה הרבה להשקיע. גם אם אני רוצה להתאים את זה לעיצוב שלי, לאישיות שלי, אני אומרת, אבל עדיין הבסיס פה הוא בסיס טוב. זה בית שאהבו אותו, תקנו אותו. אני אתן לכם דוגמה. יופי זה דבר שמוכר. גם, אבל אני אתן לכם דוגמה אחרת שהיא בדיוק אותו דבר, ויכול להיות שאתם תתחברו לזה בקונספט, כי זה פשוט זה שם, כולנו עושים את זה. כשאתם, יש לכם רכב ואתם רוצים למכור את הרכב שלכם, אוקיי? יכול להיות שבחצי שנה האחרונה אתם נוסעים, והרכב שלכם מזבלה, אוקיי? פשוט מזבלה. אוכלים תפוח, השארתם אותו, הילדים זרקו, נשאר מאחור, הכוסות, הבקבוקים, דפים, לא יודעת מה, כתבתם כל מיני פתקים של בתים, של טלפונים, הכל על הרצפה, האוטו מזבלה. אבל החלטתם שאתם רוצים למכור את האוטו. לא עולה בדעתכם לצלם את הרכב אם לא שטפתם אותו. אם לא נכנסתם רגע שיתקנו את הבקלית ואת זה וכל מיני, עושים כל מיני שדרוגים. אם לא שאבתם מבפנים כמו שצריך, אם לא שמתם עץ ריח, אוקיי? אם לא צילמתם אותו רק ביום שמש מתחת לעץ, בלי רכבים ליד שהם לא יקנבו את ההצגה, מה עשיתם לאוטו? עשיתם לו סטייג'ינג.
ב-100 שקל. באמת, זה בערך על אותו יחס. מה עשיתם לאוטו בלי עשיתם לו סטייג'ינג? למה? כי יש מיליון רכבים ביד 2 ואתם רוצים שדווקא האוטו שלכם יקפוץ ושישלמו לכם את המחיר של המחירון ולא שקל פחות. מה עשיתם? סטייג'ינג, אוקיי? זה על אותו משקל, בדיוק אותו משקל. אותו רכב שנראה עכשיו שהוא מנצנץ ומריח טוב, אותו רכב, אם הייתם מוכרים אותו כמו שהוא נראה, היו נותנים לכם באלפים פחות וכולו מה? 100 שקל עלה לי לנקות אותו. זה על אותו משקל, אוקיי? זה לא מדויק, כי 80% מהמחירות שנמכרים בארץ זה מדובר או לזוגות שמתגרשים, שכל אחד לא אכפת לה מה קורה בבית, ואותו דבר גם דירות ירושה. זה סטטוסים שמאוד קשה לשכנע את זה. אני לא מכירה את האחוזים האלה, וזה סטטיסטיקה שנשמח שתשלח לי. לא. זה נשמח שתשלח לי את הסטטיסטיקה הזאת. הפוך, בתל אביב יש יותר גירושים. רק דבר אחד. דרך אגב, אפרופו, אני פשוט קראתי את זה. גירושים מספר 1 בארץ זה בגבעת עדה, בצפון. מודיעין? אוקיי, לא יודעת מה קורה שם, אבל שם האחוז גירושים הכי גבוה. אוקיי? רק דבר אחד, אז כאילו, את אמרת שזה לא שיפוץ, אבל לדעתי, גם אמרת על זה של הורדת קיר. אני עוסק בתחום הזה עוד לפני שהייתי מתווך, איזה 5 שנים, ודווקא הורדת קיר, לדעתי, זה גם לא נחשב שיפוץ, אבל לפעמים הורדת קיר עושה את כל השינוי של בית. חד משמעית, אז אני רוצה אם אתה מוריד לחדד בין את זה. סלון למטבח, ואם אתה פותח את הבית בצורה כזאת, שזה יכול לעלות 200,000 שקל ועלות של 5,000 שקל. מסכימה איתך ב100%, רק תשימו לב שאתם מזמינים מישהו מקצועי, שמאשר לכם שהקיר הזה אפשר להוריד אותו, אוקיי? לא, אני מדבר על קיר בלוק. לי זה ברור שאני מורידה מוחקת כמה קירות, אבל קל לי כי אני במקצוע ואני, מה שנקרא, רשאית להוריד קירות. טוב, ודאי. זהו, כמובן שיותר כסף במחירה ללקוחות, השיפור השירות שלכם, יהיה לכם יותר בלעדיות, יהיה לכם יותר happy client, יהיה לכם עוד כסף במחירה, האחוז שלכם, זה לא משנה אם זה 1%, 1.5% או 2%, הוא פשוט יהיה יותר גבוה, כי המחיר מחירה יהיה יותר גבוה. אוקיי? כמובן שהנכס כבר מוכר את עצמו, לא צריכים ללכת ולנסות למכור את הנכס. משלב הצילומים שלו הוא נראה יותר טוב, הוא בוחר יותר טוב, עושה את העבודה. כמובן שזה בידול מדהים, היום בירושלים אין עדיין, יש כבר כמה סטייג'רים, יש לכם מקום להיכנס לדבר הזה. ואני יכולה להגיד לכם שירושלים, אני לא פעם דחיתי עבודה או העברתי אותה לסטייג'רים שהם בוגרים. יש פה אוכלוסייה אנגלו-סקסית מאוד מאוד גדולה. אנשים שמגיעים מארצות הברית יודעים מה זה סטייג'ינג, אנשים שמגיעים מאירופה יודעים מה זה סטייג'ינג, אוקיי? אם תדברו סטייג'ינג, אנשים יבינו אתכם בירושלים, אוקיי? יש מספיק אנשים שידעו מה אתם עושים. עוד משהו שהייתה לי שיחה ככה בבריף עם אסף לפני כן, אני חושבת שגם פה יש פה איזשהו משהו קטן שאנחנו צריכים כולנו כמתווכים לעשות איזשהו שינוי מחשבתי. לעצמנו או ללקוחות? לעצמנו. יש איזושהי תחושה שאנחנו כל הזמן צריכים כאילו לשמור את הבלעדיות אצלנו קרוב שאף אחד לא ייגע ולטרוף אותה מהר ושאף אחד לא ייגע לנו וכאילו זה שלי וזה שלך. ואני אומרת לכם, וזה נכון גם זאת אומרת, הלשכת מתווכים כבר הבינה, וזה בעצם האפליקציה שהם גם העלו ואיכו, האתר. היום בעולם אין דבר כזה. יש עולם גלובלי של שיתופיות. זאת אומרת, שאם אני קיבלתי עכשיו בירושלים פה בלעדיות על נכס, יכול להיות שלקוחות הפוטנציאליים שאני רוצה למכור להם, הם לא יודעים שיש לי את הנכס הזה. ויכול להיות שאם אני אתקשר ל4 מכם, ואני אגיד, תגידי, יש לכם אולי לקוחות שמחפשים 3 חדרים בקומה גבוהה בפרויקט ההוא? ואז תגידי לי, וואלה, את יודעת מה, יש לי לקוח כזה. אז פתאום הבלעדיות שלי הופכת ללקוח מרוצה שלה, ושנינו מרוצים, ושנינו בדיוק, ושנינו מרוצים. וזה, אני חושבת שאתם לאט לאט מבינים את זה, וזה נכון בכל הארץ. ואני אגיד לכם יותר מזה, זה לא רק בירושלים. תפתחו רגע את הראש, כי מה שקורה בשנים האחרונות, ואני חושבת זאת אומרת, אני עושה עבודות בכל הארץ, אני בשיתוף פעולה עם מתווכים בכל הארץ, אני עושה אדריכלות מסחרית בכל הארץ, מה שקרה פה בקורונה גם, כל המציאות קצת נטרפה. למה?
כי היה פה מין, אתם בטח, עכשיו זה קצת, מה שנקרא, המצב קצת וואט, אבל מה קרה לפני כן? פתאום אנשים הבינו שהם רוצים לחזור לגור ליד ההורים שלהם, ופתאום ההייטק שלח אותו הביתה לעבוד מהבית, אז למה לי לגור שם אם אני בעצם גר, או יכול לעבוד מהבית שם, ואנשים התחילו לזוז. אז יכול להיות שאם לי יש בלעדיות בירושלים, ברחוב מסוים, יכול להיות שהלקוחות שלי בכלל זה כרגע חבר'ה לא יודעת מה, בחדרה, שמחפשים לעבור עכשיו, נגמר להם לא יודעת מה, כמה שנים בהייטק שם, ויכול להיות שהם מחפשים לחזור לירושלים. ויכול להיות שהחבר'ה בחדרה בכלל פנו למישהו אחר מכם. אוקיי? יכול להיות שהחבר'ה בחדרה בכלל פנו למישהו בחדרה, מתווך בחדרה, שימצא להם נכס בירושלים. מה שאני אומרת זה שתשתפו כל נכס אקסקלוסיבי שיש לכם, תשתפו, תפתחו. כן, יכול להיות שאתם תקבלו בסוף פחות קצת על העמלה, אבל אתם תמכרו את הנכס ויהיה פה שיתופיות, ויהיה פה מה שנקרא שיתוף פעולה וווליום של מחירות. אוקיי? מעולה, מעולה, זה ממש כיף לשמוע. אז זה באמת ווין ווין לכולם. מי שרוצה בכלל שתדעו שיש המון ספרות שכתובה על סטייג'ינג. תכף אני אגיע לדברים הג'וסים שיהיה לכם ממש כיף לראות. יש המון ספרות כתובה שאתם יכולים להזמין גם, לצערי עדיין, אני עובדת את זה, אבל עדיין לא בעברית. יש, אבל באמת המון ספרים של סטייג'ינג, של מה לעשות, טיפים, נקודות, דברים שפשוט אפשר לקרוא ולאמץ. זה בטח תדבר על זה אחרי זה, אבל הכוונה היא לקנות דברים חדשים, או שיש לא, ספרים, קודם כל תמציא את הידע. לא, אני מדברת על... אחר כך אני אסביר איך אנחנו עושים. אתם בטח, אנשי נדל"ן מתים על התוכניות האלה, אני בעצמי לפעמים עד אמצע הלילה בבית פלוס ובכל מיני תוכניות שזה חוזר על עצמו לפעמים, אבל זה כיף, אנחנו חיים את החללים האלה, אנחנו אוהבים את החללים, זה חלק מחיינו. תיקחו רעיונות, תהיו שם, תבינו שזה משהו שכדאי להציע ללקוחות שלכם. מה זה? סליחה, מה זה? מה אמרת עכשיו? כל התוכניות טלוויזיה, קצת זה, כן, המון תוכניות טלוויזיה. אני רוצה לעבור עכשיו קצת לפרקטיקה. זהו, בואו נמשיך רגע, לקחנו שנייה. אני רוצה לעשות מעבר אחד דווקא לפרקטיקה, שזה בעצם התוצאה, ומה אנחנו יכולים בעצם להביא ומה המטרה, ורק תראו שהעין שלכם כבר בעצם תקנה את הדבר הזה, ואם זה קוסם לכם, זה בטח ובטח קוסם ללקוח, אוקיי? עכשיו, יש פה שני דברים שאני אראה לכם. אני אראה לכם, בעצם זה גם כן חלק מהמיומנות שאנחנו לומדים, זה גם לעשות סטייג'ינג, שזה נקרא virtual staging, שזה בעצם איזושהי הדמיה שאנחנו בעצם מדמים. לכל מי שרגע עברה לו שאלה, רגע, אבל מה אני עושה אם בן אדם לא רוצה להשקיע את כל הכסף? מה קורה אם אנשים חיים בבית והם לא רוצים להכניס שיפוץ? יש מלא כל מיני סיטואציות. זאת האופציה, זאת התשובה. או בית של קבלן שהם לא רוצים עכשיו לראות מחדש, לא רוצים לקנות, לא רוצים להשכיר, לא רוצים... אוקיי? זאת אופציה נהדרת לקחת. ומה שנראה לכם עכשיו זה הדמיות שאנחנו לומדים לעשות בפשטות, במהירות, לא צריכים להוציא לאדריכלים. יש היום תוכנות שאנחנו לומדים עליהן שהן באמת בקלילות במשחק, שאנחנו עושים את זה, שמקפיצים את המחירה, אוקיי? כי אנחנו מראים להם את הפוטנציאל העתידי של הנכס. עכשיו, אתם מסכימים אותי שאנחנו הרבה פעמים נכנסים לנכס, ואז אנחנו רגע עומדים ואנחנו אומרים, מה, כל זה הסלון? מה, איך אני מסתדר? מה חשבו כאילו עם המבנה הזה, אוקיי? ופתאום כשאנחנו רואים את הריהוט במקום, אז זה עושה לנו רגע סדר. באותו רגע קשה למכור את הדבר הזה, איך פתאום החלון הוא, איך זה לא מסתדר. ופה בעצם מגיע זה, מה שאתם רואים פה, האפטר זה הדמיה, אוקיי? הדמיה פשוטה שלוקחת רבע שעה, אוקיי? רבע שעה 20 דקות אני מרימה הדמיה כזאת. זה שווה כי זה עושה את המחירה. גם אם אני אעלה ליד 2 או מדלן או לאתר או לאיפה שלא תעלו ואני אראה את הלפני ואת האחרי ואני אסביר בעצם את הפוטנציאל, זה מוכר, אנשים יתנו רכב ויבואו לראות את הנכס, אוקיי?
עוד דירה, וזו דירה שעבדתי איתה, היא בחול, שהיה מטבח מטריף, באמת, הוא מטריף. אבל מה? כאילו המטבח גנב את כל הסלון. אז אמרתי, מה אני עושה עם הדירה הזו? מי, כאילו, מה, רק אוכלים בבית הזה? כאילו, אין, לא יושבים? והם לא רצו לעשות סטייג'ינג, כי הם היו שם לחוצים למכור והם לחוצים עם כסף. והעליתי את זה בעצם בהדמיה, ופתאום שמתי לב שאפשר לעשות, ועוד הכנסתי איזושהי ספה שהיא יחסית מאוד גדולה, וזה כבר מדמה, וכשרואים שיש פה גם פינת ישיבה, וגם קצת ירוק, ומרפסת, וספה, וטלוויזיה, ורואים שבעצם דווקא יש שם משהו נורא נחמד שהם מבשלים, ואז מול הטלוויזיה, וכולם כזה ביחד באותו ספייס, ופתאום מקבלים איזושהי תחושה. אוקיי? אנחנו רוצים לייצר תחושה. זה כבר לא הדמיה, זה אמיתי. זו דירה שאתם יכולים לראות אותה מלא בירושלים, כי זה הדירות, הבתים הישנים. מרפסת. עכשיו, מי רוצה להיות במרפסת כזאת? באמת. אף אחד לא רוצה לקבל מרפסת כזאת. יוצאים החוצה ועושים... נכנסים פנימה והולכים. שבעצם המרחק בין זה לבין זה, זה אולי 200 שקל. צבע. ומין בבקסטוק את הדבר הזה שנמתח עם הקצת זה מה ששמו. אוקיי? את המניפה הזאת שנפתחת. מה עשית לתריס אבל? מה? עדיין, יש עדיין. לא, זה הפוך. זה כאילו, צילמו את הצד השני. הריצוף פה ספציפית הוא חדש. אפשר, אני עשיתי את זה בפרויקט אחר, יש לי תמונה, אני אשלח לך. יש היום אפילו באיקאה... מספיק שאתה מוציא את הספה, עשית את אותה. נכון. יש היום באיקאה, יש היום בכל מיני פתרונות של כמו פלסטיק שאפשר להרים, שקונים אותו לפי מטר בצבע לבן. לבן. לבן ניטרלי, נקי. תזמינו בדיוק בגודל הזה, חותכים לכם לפי המידה, אתם מניחים, המים משתפים מתחת, נקי, יפה, לבן. על הרצפה. כן. עושה את העבודה בצורה מדהימה. בנראות, זה עושה את העבודה בלי להחליף את ה... לא, המרפסת זה פשוט צילום לצד השני. זה מרפסת אחרת. כן. דרך אגב, תריס, מגיעים עם צינור, שוטפים, הוא נקי, הכל בסדר. עוד דירה שמשקיע קנה, שבעצם הבית נראה ככה לפני כן, גרו שם איזה סטודנטים כזה ועשו שם מין קומונה כזאת. שם לא גר סטודנט. מה? לא גר סטודנט. זה מיטת יחיד. שם גר ספציפי סטודנט. סטודנט אחד. סטודנט אחד. זה השם שלו. סטודנטים בדרך כלל. תשימו לב גם את כל העובש פה. דרך אגב, טופל, צבענו, אין יותר עובש, הכל טוב, טיפלו בזה. כל השקעים, כאילו המנורה פה, כאילו, זה לא, אוקיי? זה לא עושה חשק לאף משקיע, זה נראה של משקיע. זה כאילו, מסתכלים על זה ואומרים, כמה כבר ישלמו לי על החדר הפצפון הזה? כמה ישלמו לי? הלכנו, השקענו, ניקינו קצת, עשינו שפחלת, צבענו נגד עובש, הבנו מאיפה הרטיבות, עלה לנו 1,500 שקל לטפל בכל בעיית הנזילה והרטיבות שם, עשינו צבע, קצת וילונות, פרקט, העליתי עד למעלה, הלכתי עם הפרקט ברמה עיצובית, כאילו, בשביל שייתן כמו גב למיטה, כי המיטה לא יכולה להיות ככה, כי תיקח יותר מדי. מקסטוק, קצת כזה סמיכה וזה בכלום כסף, אולי ב100 שקל כל הסט הזה. בקטנה, ביום אחד, טק, הכל קורה, אוקיי? זה כלום כסף, אוקיי? הדירה הזאת, החדר הזה, הושכר ב-950 שקל לפני כן לסטודנט, פה הוא שילם 1,700. וואו. כל חודש. לא שווה להשקיע איזה על פיה? כן. 3,000 שקל על החדר לא שווה? תוך 3 חודשים רק מהדלתא אתם נכנסים? שכן. רגע. יכולה להחזיר שנייה? כן. מאוד יפה. אותה דירה, אבל בסלון שלה, אוקיי? ככה נראה הסלון שלה. רואים, זה אותו סטייל עיצובי של מקודם. אוקיי, גם כן היה קצת פה כזה מין כבר פיצוץ כזה של איזה צבע צהוב שכבר לא, אין צבע כזה במניפה. הכל כאילו כבר עם עובש וארונות והכל כזה נורא מגעיל.
אוקיי? צריך קצת ליפטינג. עכשיו, בדירה כזאת, כל סטודנט שלם 950 שקל לחדר. זו דירה במיקום מדהים. אין סיבה. תסתכלו, מה עשינו? בעצם מה עשינו? הזמנו שזה 2-3 ארונות מאיקאה, איזשהו בוטשר שנותן גם ישיבה לשני הסטודנטים, אותה מכונת כביסה עם ספוג פלא, קצת ניקינו, נראתה אחרת לגמרי, כאילו כמו חדשה. הכנסתי קצת סודה לשתייה, הכל הפח היה מבריק. המשטח למעלה? גם כן הכל מאיקאה. החלפנו את כל המטבח הזה, יצרנו פה פינת ישיבה, בעצם קטנה עם 2 כיסאות בר. החלפנו פרקט, קצת צבע. זה אותו בר בבית? זה אותו בר. כמה זה עלה? אל תגזים! בוא נעשה רגע, אתה יודע מה? שנייה, זה שיפוץ של 25,000. 50,000 שקל. אוקיי, שנייה, תעצרו. שהשיפוץ עלה 25,000 שקל. בכל הדירה? כל הדירה. 2 חדרים, אמבטיה ושירותים חדשים, פרקט והכל בכל הבית, מטבח חדש, 25,000 שקל רגע. המשקיע, אם הוא היה מוציא, היה קונה ביום ראשון את הבית, עושים את השיפוץ, ביום חמישי הוא מוכר את הבית לזה כבר ב-300,000 שקל יותר, עם איך שזה נראה. רגע, בשביל 25,000 שקל. גם אמרת? מה? ב-25,000 שקל הכל. הכל. אין פה קבלן, יש פה צבע. יש פה ספק שהביא ועשה פרקט. רק בשירותים זה 20,000 שקל. לא, אבל יש דרך לעשות שירותים. יש לך תמונה של השירותים? כן. זו דירה אחרת. זו דירה בחיפה. שתשימו לב, תסתכלו רגע על הנוף של המפרץ. מיקום מטריף. באמת דירה מדהימה. זאת אותה דירה. אפרופו קיר. אוקיי? הקיר הזה. פעם בנו ככה. סלון שצריכים לפתוח את הדלת בשביל לצאת למרפסת, ואז הסלון חשוך. למה? כי סגרו את הדלת בלזה. אוקיי? עכשיו תסתכלו איזה חלון, זה חלון שהולך עד הסוף של הדירה, משהו מדהים. מה עשינו? הורדנו את התריסים, זה דרך אגב, זה לכיוון צפון. זה לכיוון צפון. צפון אין שמש ישירה כל היום. הורדנו את התריסים, קנינו חלון חדש, שברנו את הקיר הזה, זה השבירה הראשונה. תשימו לב שכמובן נשאר עמוד החגורה שתומכת בדיוק. אוקיי, שוב, את אותו פרקט, זה איזשהו ריצוף שהוא פרקטי, זה לא ריצוף של פורצלן. המטבח, מה עשינו? הפכנו דירה של 2 חדרי שינה ל3 חדרי שינה. זו דירה שהכניסה 2,800 שקל, ואחרי השיפוץ היא מכניסה 5,950 שקל. למה? כי הוספתי חדר. למה? כי פעם היו בונים את המטבח בתוך חדר. נכון? חדר גדול. לקחנו את זה. כל הקטע הנחמד פה זה שהמטבח והישיבה היא מול הנוף. הוצאנו את המטבח, השקענו, והפכנו את החדר הוא לעוד חדר שמקבל עוד כמעט 2,900 ומשהו שקל לחודש מהסטודנט. עכשיו, דירה כזאת, דוגמה, אוקיי, זה משקיע, אוקיי, זה ליוויתי משקיע. זו דירה שהשקענו 110,000 שקל על שיפוץ, עשינו שם הכל אבל חדש. כמובן סטייג'ר יודע איך לעשות את השיפוץ הזה ב100,000 שקל, כי מעצב היה מוציא לכם 400, אוקיי? על שיפוץ כזה, כי הכל הוחלף. אבל את לא מחליפה צנרת וכאלה. פה דרך אגב העברתי מטבח, שיחקתי עם צנרת, בטח. עדיין 100,000 שקל, 110,000 שקל. אני אומרת לכם שהדירה הזאת, זה קרה לפני, ממש בתחילת הקורונה, הדירה הזאת, זה דירה שזה כל הבניין הוא לפינוי-בינוי, אוקיי? הדירה הזאת בטכניון נרכשה ב-650,000 שקל, אוקיי? כ2 חדרים, והכניסה 2,800 שקל. הדירה הזאת מקבלת היום, הוא לא מוכר אותה, כי היא לפינוי-בינוי והיא גם עתידית לבנות שם לזה. הדירה הזאת כבר נתנו לו, כבר רוצים לתת לו 1,300,000, תחשבו, אוקיי? והוא מה? לפני 3 שנים היא נרכשה, ב-650. זה ליווי של עליות מחיר, פלוס השיפוץ. לא, עם הנראות שלה... לא, השיפוץ עשה את רוב הערך. השיפוץ עשה, נכון שיש עליות מחירים. בתים אחרים שנראים כמו הדירה הזאתי, נמכרים היום ב-850, 890, לא 650, 890 באזור הזה, אוקיי? הבניין מועד לפורענות. זאתי רוצים לתת לו 1,300,000, והוא מקבל כל חודש כמעט 6,000 שקל שכירות. אוקיי, תחשבו על האחוז רווח, אז מה זה 100,000 שקל שהוא שם?
אוקיי, זה דרך אגב בדירה הקודמת, הראשונה שהראיתי לכם, זה השירותים למקלחת. צבע, אוקיי? צבע, חברים, לא החלפתי כלום. הקרמיקה היא לא קרמיקה, יש להם, אנחנו לומדים את זה בקורס, יש להם חומרים שביום אחד מישהו מקצועי בא, זה נקרא LVT, זה חומר שנקרא LVT. שזה נקרא חומר LVT, יש בכל מיני עיצובים, כל מיני דברים נראים דמוי בטון, כמו שיש, יש כל מיני עריכים כאלה בכזה גודל יפה. LVT, שבעצם החומרים של ה-LVT זה חומר מין החלאה, שזה אקולוגי, של מין החלאה של פלסטיק ממוחזר עם סרוכית וכל מיני חומרים שאתם דופקים, זה נשמע לכם ממש כמו, אפשר לנקות את זה עם אקונומיקה, אבל אין חדירה של מים, הוא כמו פרקט, בא, מדביק לכם טק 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 טק, עושה את זה תוך באמת 3 שעות, יש לי אמבטיה חדשה. לא, המקלחון החלפתי, העפתי את זה. כמה עולה? בהום סנטר ב-550 שקל. אוקיי? כל הסיפור פה זה מקלחון, 1,400 ומשהו שקל עלה לי, כל ההחלפה של לעשות את הדבר הזה. אתם מבינים? אפשר לעשות בזול, אנשים לא יודעים אבל איך לעשות בזול. וזה מה שאנחנו יודעים. זה 2,000 ומשהו שקל להחליף ארון. תסתכלו. אפילו את הידיות לא החלפתי, רק צבעתי. אוקיי, עוד דירה, זה פשוט, אני חושבת שאתם רואים את הרעיונות, אתם רואים מה אתם רואים ביום יום ולאן אפשר לקחת את זה. אוקיי, עוד דירה שאני לא יודעת מה חשבו פה, אבל העומק של המטבח של פעם היה עומק 40, מי שיודע עומק סטנדרטי הוא 60, אוקיי? משהו צר וארוך וכזה לא פרנדלי בכלל, אז אמרתי רגע, למה בעצם? כל הדירה הזאת זה דירה של 2 חדרים, אז שיועדה דרך אגב ל-Airbnb, שברנו את זה, כמובן הכנסנו את הפרקט, פרקט היום דרך אגב הוא נגד מים, אוקיי? היום כבר אין דבר כזה למינציה, יש דבר שנקרא SPC. SPC זה גם כן חומרים שאפשר גם להעביר ניגוף, סמרטוט נופל עליו, זה לא חדיר למים. למטבחת עושה וגם... הכל, כל הבית. SPC? זה נקרא SPC, חומר שנקרא SPC. זה נגד מים? נגד מים. נגד, לא, SPC זה, שוב, זה גם כן חומרים, וזה הכל אקולוגי, וזה מחזור, בעצם עבודת מחזור. יש היום דברים, חומרים מדהימים שאפשר להשתמש. שוב, ריצפנו ב-SPC, לקחנו מטבח, זה ספציפית, הזמנתי בנגר, עלה לי 2,800 שקל כל היחידה. קניתי את התנור הזה ב-850 שקל, משהו כזה. כל הסיפור, כאילו, באמת כלום. מטבח חדש, לגמרי, אנשים נכנסים ואומרים, וואו, איזה כיף. עכשיו כמובן, פה בצד יש נישה, יש לה, הנה, רואים את המקרר? פה לא רואים את הנישה, אבל הנה המקרר. נקי, יפה, מוכן ל-Airbnb, בפנים כל מה שצריך. הדירה הזאת, אם מוציאים אותה במיקום שלה לסחירות, היא גם בחיפה, מקבלים בסביבות ה-2,800-3,100 היום על דירה כזאת. ב-Airbnb המשקיע מכניס 8,000, בין 8,000 ל-9,000, אמיתי, אני יכולה לשלוח לכל אחד את הזה, הוא שלח לי כי אני לא האמנתי, כמעט 9,000 שקל בחודש רק מ-Airbnb, לפי 200 ומשהו שקל, 260, 270 שקל ללילה. אבל זה לא השוואה נכונה, Airbnb זה עניין אחר לגמרי, הוא ממוסה אחרת, יש התעסקות שעולה... נכון, יכול להיות שזה לא בשבילך. תגידי, זה עולה 2,800, לא, שנייה. לא, רגע, להשוות Airbnb להספיק בצנרת של האינסטלציה. נכון, לקיר הזה. נכון. זה לא בעיה, זה לא... אני רוצה רגע ש... אנשים נבלים מהזזות ומהדברים הקטנים. אז זה לא אנחנו עושים, זה כמו שאני אומרת. אבל שיפוצניקים לוקחים את זה המון כסף. זה לא הום סטייג'ינג. זה הום סטייג'ינג. זה שיפוץ אבל. זה הום סטייג'ינג, כי המטבח הזה עלה לי 1.5 גרוש ביחס למטבחים אחרים, אוקיי? זה עבודה שמפה לפה ביום אחד, בעלות נמוכה,
וזה עושה את האפקט שלו. אוקיי, סטייג'ינג זה החלפת פינישים. כמה זה עלה ללקוח? כמה זה עלה ללקוח? כל הבית אולי 22,000 שקל. עשינו עם עוד מלא דברים ופרקט, כל מיני דברים וצבע. זה הבית, אוקיי? זה הבית. תסתכלו גם פה, אתם רואים את הקיר הזה החביב עלינו? זה הקיר ששוב שברנו, אפרופו. זה הקיר ששברנו. את הריצוף הזה של גרו שם פרקט, פתחנו שוב את הכל, 20 ומשהו אלף שקל, וזה השינוי. כמה? אוקיי? סליחה? הדירה הזאת, שוב, היום היא ב-Airbnb. לא, אבל מה הגובה שלהם? לא, פשוט המשקיע שקנה את הדירה הזאת, עשה לו את החישוב. הוא ירוויח יותר ואין לו בעיה להתעסק, הוא גר לא רחוק משם, להתעסק עם הסחירויות, אין לו שום בעיה בשביל להרוויח את מה שהוא מרוויח היום, מאשר להוציא אותה, כי כרגע השוק שם, הוא לא יכול להשיג את מה שהוא רוצה. איפה זה? אוקיי? בחיפה. טוב, לא רוצה לחזור גם על זמנים של מרצות מנימות אחרות, סליחה. אל תראה גם את אנשי המקצוע סטייג'ר יש לו סוללה של אנשי מקצוע, יש לך את הספקים. מה זה הכל? יש לך בארסנל שלך כמתווכת, יש לך את השני צבעים שאת אוהבת לעבוד איתם, יש לך את האיש פרקטים שדרך אגב אתם גם מקבלים עמלה כי אתם עשיתם את החיבור ביניהם. אז אם יש שם 100 מטר של פרקט, אז תעשו 10% וזה העמלה שלכם, אז הכנסה פסיבית מכל הפרויקטים האלה, אוקיי? יש למעלה מ100 בוגרים, דרך אגב, זאת ירושלמית, מדהימה, שלומית, שהנישה שלה בסטייג'ינג, כשהיא נכנסה לסטייג'ינג זה אקולוגי, כי כאילו סופר אקולוגית, הכל ממוחזר, היא בדעה שצריכים הכל לצבוע וזה לא לקנות שום דבר חדש, אז זה הנישה שלה. באמת כולם, חלקם מגיעים מעיצוב, חלקם מגיעים מתיווך. אני יכולה להגיד לכם שנגיד, הבחור הזה מעפולה, בחור מדהים, נכנס חזק, התחיל לשחק במחשב כאילו ובהדמיות, ב-virtual staging. ככה הוא מוכר היום, אוקיי? והוא נכנס לצד המסחרי של הנדל"ן בעפולה. מה? התוכנה הזאת שהוא התחיל... יש לי, אם את רוצה את כל הפרטים בקורס, אני... הוא נכנס לזה, ככה הוא מוכר, לכל דבר מסחרי, כאילו בעצם שואל את הלקוח למה אתה מייעד את זה? למשרדים? לחדר כושר? הוא עושה הדמיה של חדר כושר בספיישן, שהוא 70 מטר, לא בטוח, עזרתי לו עם הדמיה הזאת באותה תקופה, לא בטוח שאני צריך, אני רציתי 90 וזה, עשינו לו הדמיה של איך החדר כושר שלו נכנס לספייס הזה, כי זה התאים לו תקציבית. למחרת בבוקר, רק בגלל ההדמיה, הם סגרו חוזה. זה מדהים. זאת בעצם התעודה, תעודה כמובן מטעם WeStage, שאני, החברה בעצם האקדמיה פה בארץ, שמלמד את הסטייג'ינג, בשיתוף עם iHabs, שזה בעצם הארגון האמריקאי. התעודה שלכם היא תעודה בינלאומית. מי יודע, מחר אתם עושים רילוקיישן לכל מקום בעולם. התעודה הזאת מוכרת, אתם סטייג'רים. יכול להיות שמחר בבוקר תחליטו שאתם רוצים להיות רק סטייג'רים ולא מתווכים, זאת אומרת, לא למכור את הדירה, רק לפתוח איזשהו עסק של עיצוב אם זה נוגע לכם. אז זה בעצם תעודת מקצוע שמוכרת בכל העולם. יש לנו מישהו שהייתה חברת לשכה שעושה את זה, לדעתי כבר לא מתעסקת בתיווך. דיברת שלא מתעסק בתיווך. מה היה? מקסימה. מאיה מסלם נכון בירושלים, אבל היא עברה עכשיו להרצליה, והיא עדיין בהרצליה. מקסימה. כן. מקסימה, מאיה. מאיה דוגמה נהדרת דרך אגב, היא פשוט התאהבה בדבר הזה, היא כולה אסתטיקה, מי שמכיר אותה, והיא פשוט עושה חי. אל תשכחו שסטייג'ינג זה לא רק למכירה, אוקיי? יש היום, אני לא צריכה להגיד לכם את זה, יש הרבה מאוד אנשים שרוצים לשדרג את המקום שלהם בלי עכשיו למכור אותו. אין להם תקציב גדול, ואם הם ידעו שיש מקצוע שנקרא הום סטייג'ר שיודע לשדרג את הנכס שלהם אפילו לא למכירה, במינימום תקציב, העבודה שלכם, אוקיי? אז זה כלים לדעתי שיכולים לפתוח לכם הרבה מאוד דלתות. כמובן השיתוף פעולה שלי עם לשכת המתווכים בכל הארץ,
אתם מקבלים בעצם 1,000 שקל הנחה, בכל הארץ מעצבים מזה חוץ, זה 4,990. אצלכם זה מסובסד מטעם הלשכה, אתם ב-3,990, יש לכם את הקורס הזה. זה קורס סופר יחסית קצר ונגיש. הוא 6 מפגשים, 5 מתוכם אנחנו נפגשים בזום פרונטלי. אני שומרת על זומים בקבוצות יחסית קטנות כדי שהשיח יהיה פתוח. כל שיעור כזה הוא בסביבות 3-4 שעות, 5 מפגשים. מפגש שישי זה מפגש כזה שהוא מפגש משותף של יום עיון משותף של יום שלם, ושבסיומו בעצם אתם מקבלים את התעודה. זה באמת, אני חושבת שבמחיר שהוא כאילו חבל אם לא לקבל את הערך הזה. סליחה? קורסים דיגיטליים? קורסים דיגיטליים לא, אני פחות מאמינה בזה. אני מאמינה אם יש לך שאלה אז שיהיה לך את מי לשאול ולא ככה רק מה שהוקלט מראש. מה? זה פרונטלי או בזה? כן. זהו, אם אתם רוצים, זה הטלפון שלי לכל שאלה, במייל אתם יכולים גם לפנות. יש זמן לשאלה? כמה עולה השירות? שאלה מצוינת. השירות עצמו, וזה אני חושבת, מדברים על state of mind מבחינת תמחור. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן שסיפרתי לאסף פה בהתחלה בבוקר. אני לא עוסקת בתיווך, למרות שיש לי רישיון, אני פשוט עושה מלא דברים אחרים. ופנתה אליי מישהי לפני 2 בערך, 2.5, ואמרה לי, אני רוצה שאת תמכרי לי את הבית. אמרתי, אבל אני לא מוכרת בית, אבל אני רוצה שאת תמכרי לי את הבית. אני רוצה שאת תמכרי לי את הבית. אמרתי, תקשיבי, אני לא יודעת מה זה יעלה לך. אז אמרתי, אוקיי, כמה יעלה לי? ואז אמרתי, מה, אני אגיד לה 2%? יותר מזה זה נראה לי כאילו... מה, איך אני אתמחר את עצמי? עכשיו מה, אני כאילו אפרפר על הבית, ואז, ואם הוא לא ימחר, וזה בדיוק הייתה הקורונה, והיו לי מלא שאלות, והיא התעקשה שאני אמכור לה את הבית. אמרתי, את יודעת מה? מסכימה. אני אעבוד איתך בעצם בדבר שנקרא ריטיינר, אוקיי? 6 חודשים בלעדיות, כמובן שיש לי בלעדיות. לפני שאני אגיע, אני אעשה כמובן את הסטייג'ינג, אני אעשה לך, אני אסתדר, וזה למרות שהבית היה באמת, הוא נראה טוב. אני אוודא שהוא סודר ונקי לפני שאני מראה אותו, יבוא 15 שעה לפני כן. אני אעשה את המחירה, בלעדיות שלי ל6 חודשים, ול6 חודשים יש לך ריטיינר קבוע של 690 שקל בחודש, אוקיי? היה ונמכר במהלך 6 חודשים, הוא נמכר מאוד מהר, אבל היה ונמכר במהלך 6 חודשים, מצוין, מה ששילמת עד עכשיו, התקזז לך בעצם מהעמלה. היה ולא נמכר במהלך 6 חודשים, אני קיבלתי כסף על השירות שלי. עכשיו, אסף ככה הרים גבה ואמר, אז רק את הצלחת לעשות את זה, אף אחד לא יסכים לזה. ואני אומרת, אם כל אחד מאיתנו היה גובה כסף חודשי על הזמן שהוא מטפל בדירה, כי בסופו של דבר זה יתקזז להם בסוף. אם זה לא נמכר, אז זה לא אומר שלא עבדתם עבורם, אוקיי? ואני אומרת שאם ברמה הגלובלית הארצית, דרך אגב עובדים ככה בהרבה מקומות כבר בעולם, אם ה-state of mind של כולנו כמתווכים בארץ יעבוד בצורה כזאת, אז תחשבו ריטיינר קבוע עם כל אחד ואחד מהבלעדיות שאתם מכניסים, שיכניס לכם הכנסה קבועה, ואתם תקבלו עבור השירות שלכם את הכסף, אוקיי? אז אבל זה בדיוק זה להתחיל עכשיו, היא שילמה, למה היא רצתה אותי? אז היא שילמה. יש חבר כנסת שרוצה להגיש על שעת כזאת. היא לא באמת עשיתי הסטייג'ינג, היא לא באמת עשיתי השיפוץ ולא עשיתי שום סטייג'ינג. היא פשוט רצתה את השירות שלי, והזמן שלי, מבחינתי זה לא כסף. אם אני רוצה להשתמש בסטייג'ר, לא לעשות את הסטייג'ינג בעצמי, אאוטסורסינג. נפלא, יש למעלה מ100 בוגרים היום בארץ. מה שום דבר, תראה, מבחינת העלות של סטייג'ר, שוב, זה משתנה בהתאם לגודל זאת אומרת, מה הנכס ואיך זה. אוקיי, לדוגמה... בדרך כלל סטייג'רים, וזה משהו שאני ממליצה, כל הפרויקט של הסטייג'ינג נע בין 3 ל5 ימים, אוקיי? עכשיו, יכול להיות שהיום אתם התחלתם לעבוד, כולל הכל, בין 3, אם זה לא
בין 3 ל5 ימים זה לא סטייג'ינג, אוקיי? זה כבר שיפוץ. ואתם לא שיפוצניקים ואתם לא מעצבי פנים ואתם לא אדריכלים. אתם סטייג'רים, אוקיי? סטייג'רים זה בין 3 ל5 ימים. עכשיו, יום אחד אני בעצם מתכננת בעצם ללקוח את מה שאני רוצה, פה יהיה ככה, בעצם עושה איזשהו אפיון של חומרים של מה שאני רוצה בהלבשה של הבית, אוקיי? מבחינתי זה עבודה בקסטייג', הוא משלם לי על הזמן הזה, אוקיי? זה יום אחד של תכנון של הדבר הזה. יום שני זה יום שאני כבר מגיעה לשטח עם ספקים שבאים לראות, למדוד, לעשות מה שהם צריכים. גם אם זה שעה, הוא משלם לי על זה יום, אוקיי? יום שלישי זה יום שמתחילים, יום שלישי, רביעי, חמישי נגיד, זה אלה ימים של בעצם הספקות, תיקונים, צבע, מה שזה, זה עבודה עצמה פיזית בשטח. זה בדרך כלל סטייג'ינג. סטייג'ינג לא עובר את השבוע העבודה. אני ממליצה לסטייג'ר, כמובן כל אחד עם התמחור שלו ואיך שהוא מרגיש עם עצמו. אני ממליצה לסטייג'רים לגבות בין 1,200 ל-2,500 שקל ליום ליווי. שוב, נורא תלוי. איך אתם תמחירים את עצמכם? יש כאלה שלא יורדים מה2% ויש כאלה שמוכנים אפילו קצת לרד מ1%. כל אחד עם איך שהוא מעריך את עצמו. אני אומרת לכם שבהתחלה אתם תתחילו עם 1,200, מהר מאוד תתפסו ותבינו שזה עניין של... רגע, 1,200 ליום. זאת אומרת כפול? בסדר, זה 6,000 נכון. פלוס מה שמשלמים לכל הספקים. זה שוב, זה החלטה שלך. אם את רוצה להפריד את זה מהשירות של התיווך, את יכולה. אם את רוצה להכניס ולהגיד, אתה יודע מה, אני מתעקשת על 2%, אבל זה כולל גם השירות הזה. אוקיי? זו החלטה שלך גם לפי הערך של הנכס וכו'. תעשו אתם את החישוב. המלצה שלי זה לעשות כן איזושהי הפרדה, לקבל למה? כי זה כסף נזיל שלכם עכשיו בלי שום קשר למחירה, אולי הבית לא ימכר, לא יודעת, למרות שזה עוד לא קרה לי, אוקיי? קרה לי 3 פעמים שאחרי הסטייג'ינג, אנשים החליטו שהם רוצים להישאר בבית, כי פתאום התאהבו בבית. אז זה קרה לי. אבל אני אומרת, תיקחו את זה בנפרד, תחליטו על האחוז שלכם, קחו את זה כהכנסה, בלי שום קשר, עוד הכנסה שלכם לעסק. בנוסף לזה, כמובן, יש את העמלות הפסיביות מהספקים שנותנים לכם, תעבדו עם צבעים, קבלנים, אנשי פרקטים, וילונות, שאתם מקבלים מהם 10% בעצם על ההזמנה, מסך ההזמנה. זה אלפים של שקלים כל חודש, רק עמלות. איך אומרים סטייג'ר בעברית? זה מונח... שדרגן. מונח, אל תנסו להפוך את זה. לא, זה שדרגן, לא? לא שדרגן. אבל זה מונח שתשתמשו במונח המקצועי שלו. ממש ככה, זה כמו שהיום אתה קורא לדוקטור שלך, אתה קורא לו הרופא שלי? לא, ואתה לו, היי דוקטור, מה אתה אומר? הכי טוב. בסדר? כל שאלה תכתבו לי בשמחה, זה הטלפון שלי, פרטי שלי. תכתבו לי וואטסאפים, איה אלגר. זהו, שוב, בדרך כלל, שמה שנקרא מתגבשת קבוצה, אנחנו יוצאים לדרך, בהתחלה ב3 שנים הראשונות ממש היה 4 פעמים בשנה, תאריך מסודר שנפתח קורס. היום אני עם עוד כמה דברים, אני פחות איזה... תרכיבו מה שנקרא קבוצה שלכם של ירושלים, נעשה את זה ביחד. כמה אנשים צריכים לקבוצה? בדרך כלל 10 אנשים. 10 אנשים, בעולם בדרך כלל קבוצות כאלה הם של 30. אני נורא מאמינה בקבוצות קטנות, אני חושבת שאחד על אחד, כל אחד יוצא הרבה יותר מקצועי. בסדר? עוד שאלה? משהו? אם לא?